איתנו עכשיו מכנס החזון הלאומי, ברל'ה קרומבי, שעומד בראש תנועת תקומה, שלום. שלום יוני. 300 ימים מאז השבעה באוקטובר, אתם מקיימים את הכנס הזה, מדברים על המשך הדרך, על חזון. הייתי מגדיר את הכנס הזה, יוני, חזון של אחרי מלחמה. בסוף, מעל 100 שנים שהימין צודק בכל תחזיותיו. אם תלך אחורה, קיר הברזל של ז'בוטינסקי, ז'בוטינסקי קורא ליהודי פולין לברוח מפולין לפני השואה, אחרי זה כמובן אוסלו, ההתנתקות, הבריחה מלבנון, תמיד הימין מזהיר, תמיד הימין פסימי, תמיד הימין אומר מה לא. הוא, אתה יודע, הנביא השחור, כן, נביא השחורות שקורא בשער, ואומר מה לא. צדקנו בכל התחזיות, עובדתית, אבל נכשלנו בסוף ביישום, נכשלנו במעשה, נכשלנו בלתרגם את הרעיונות הגבוהים שלנו לפרקטיקה מדינית ופוליטית. ובשביל זה הכנס הזה. אנחנו צריכים להתחיל לדבר על היום שאחרי, לא בעזה, אלא על היום שאחרי במדינת ישראל. מה שנקרא חזון של אחרי מלחמה, אחדות, לאומיות, מה היעדים של מדינת ישראל, לדבר על בקעת הירדן, על הנגב, על הגליל, על אתגרים של מערכת החינוך, על אתגרים של הכלכלה, המון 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 אתגרים מתוך תפיסה לאומית. זהו, כי כל זה קורה בתקופה שבה הנחת היסוד היא שרוב העם ימני, אבל זה לא מתורגם למעשה? אז אתה יודע, בסוף השאלה שלך היא השאלה שזועקת, ובוא נגיד אפילו זועקת מכותרות הכנס, יש 70 מנדטים של ימין בכנסת, אבל עדיין ראינו בחמש שנים האחרונות דרמות של מערכות בחירות, כן, חמש סבבים מערכות בחירות, מדינת ישראל עברה טלטלה עם הרפורמה, טלטלה עם מלחמת 7 באוקטובר, ולכן אני אומר, בסוף צדקנו בתחזיות, שכנענו את העם שדרך אוסלו היא לא הדרך הנכונה, שלא צריך לעקור את יצהר ואת אביתר, כן, ואת איתמר בשביל ליישם פה שלום, לא אמרנו מה כן. היום אנחנו אומרים מה כן, מה החזון של מדינת ישראל, מה החזון של המחנה הלאומי, על זה אנחנו צריכים לדבר, דווקא עכשיו בזמן מלחמה, מתוך כבוד עצום למשפחות השכולות, למשפחות החטופים, שאגב חלקם גם כן אינם פה היום על הבמה, מתוך כבוד עצום ללוחמים, ויהיו פה לוחמים גיבורים כמו איתמר איתם, כמו אמיר אביבי תת-אלוף דני ון בירן ועוד תתי-אלופים, סגני אלופים ואנשים באמת שמסרו את נפשם למען ביטחון מדינת ישראל, ומתוך הערכה, העוצמות האלה של המלחמה, חייבים לצאת לחזון לאומי. ואז אתה יודע, נשאלת השאלה מה זה ימין. זה אומר שאתה אוטומטית נגד עסקה? שאתה מתנגד לכל פתרון דיפלומטי בצפון? אז קודם כל, יוני, תן לי לספר לך, זה אחת השאלות של הפאנלים שהיו פה. יהיה פה היום פאנל בהנחיית יותם זמרי עם דניאלה וייס ונדיה מטר ועוד משתתפים ומשתתפות, שזאת בדיוק תהיה השאלה של הפאנל. מה ההבדל היום בין שמאל לימין? מה זה ימין ושמאל במדינת ישראל של אחרי השבעה באוקטובר? אז מה שנקרא, הרמת פה להנחתה. אז קודם כל אני מזמין אותך לבוא לפה, אם עדיין יש לך זמן, ולשמוע את הפאנל דן בסוגיה הזאת, אבל אני חושב שזו בדיוק ליבת העיסוק שלנו, מה שאתה הגדרת, מה זה ימין, מה זה שמאל, מה זה אומר ימין, מה זה אומר בכלל מחנה לאומי, זאת ליבת הכנס, מה שאתה הגדרת. אתה יודע מה, אבל בסוף ברל'ה יהיו כאלה שיחלקו את כל המפה הפוליטית בצורה מאוד ברורה, לא ימין ושמאל, אלא ביבי ולא ביבי. ובדיוק לכן, אני חוזר עוד פעם לסיבה של הכנס. יש דבר אחד שלא יאמר פה הלילה, וזה כן ביבי או לא ביבי. נמאס לנו כבר מכל הדיונים, פאנלים של שעות על גבי שעות בטלוויזיה הישראלית שדנים כל היום, אלה הרלביסטים, הרק לא ביבי, ואלה הביביסטים, אלה בעד ביבי ואלה נגד ביבי. לא זה קו השבר של החברה הישראלית, אוקיי? ואני מזכיר לכולם את מה שאמר צ'רצ'יל. בחרתם בהסכם, כן, בחרפה, וקיבלתם גם חרפה וגם מלחמה. אנחנו בסופו של דבר עסוקים בכל מיני דברים, אבל בסוף אנחנו מקבלים חרפה, מקבלים מלחמה, מקבלים שבעה באוקטובר, בגלל שלא היינו מספיק חזקים, בגלל שלא מימשנו מדיניות ימין. ואני לא רוצה שעוד כמה שנים נשב ונגיד, אז ב-2024, בחרבות ברזל, הימין צעק, אבל לא ידענו ליישם מדיניות, כמו שאנחנו אומרים היום, על אוסלו, או על ההתנתקות, או על הבריחה מלבנון. ולכן הכנס הזה מתקיים. ברל'ה קרומבי, תודה רבה. תודה, יוני.